מזל טוב עמית, שיהיה לך בר מצווה מיוחדת. אני קומרניק, מה קרה? עמית, מזל טוב, אוהבים אותך, תמשיך להיות כדורגלן טוב, חתיך, כוכב, תמשיך להיות בן דור טוב, תמיד כיף לשחק איתך ולילה טוב. עמית היקר, הסקרן והחמוד, שיהיה לך אחלה של בר מצווה, אז תהיה כמו שאתה מלך אמיתי ושתצליח בכל מה שתרצה. מאחלים לכולם. עמית קלינה, מזל טוב, בן 13 זה גיל רציני. אולי היום יבוא תעמוד קצת ותוכל להתמודד איתי. ביי חברים. מיטוש, איך שהזמן עובר מהר, והנה אתה ממש בוגר, שתמיד תמשיך להיות כזה נחמד. אוהבים אותך. מזל טוב עמית קס, יא מלך, אוהבים אותך, שתמיד תהיה בריא ומאושר ושמח וגולש וחתיך וכל מה שאתה, אל תשתנה אפילו לא טיפה. היי עמית, מה שלומך? איזה כיף לחגוג איתך את בר המצווה שלך. מה אנחנו מאחלות לעמית היום? אני אוהבת אותו. אנו מאחלים לך שתגשים את כל השאיפות שלך ושתכבוש כל פסגה. הרבה אושר, הצלחה וכמובן בריאות. אוהבים. לקלינה, אתה חבר ממש טוב שלי, אני אוהב אותך, אושר, בריאות, עד 100 ועד 120. מזל טוב. מזל טוב קלינה, עד 120, שתמשיך להיות חבר טוב, כמו אח ממש, ואני ממש אוהב אותך, תמשיך להישאר מי שאתה, ותהנה מהרגע שלך, מהבר מצווה. מזל טוב, אוהב אותך, תמשיך להיות חבר טוב, ולהיות מי שאתה. קלינה, מזל טוב, בריאות, אושר, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתצליח בכל מה שאתה רוצה, ושנמשיך להיות חברים טובים, תהנה מהיום הזה. מזל טוב קלינה, מאחל לך בריאות, אושר, שמחה, שתצליח בכל מה שתרצה, תמשיך לגלוש טוב, לשחק כדורגל טוב, שנמשיך להיות חברים טובים, אוהב אותך ומזל טוב. נוח שלי, מזל טוב, אוהב אותך, מאחל לך בריאות, אושר, כושר, שמחה, שתצליח בכל מה שתעשה. אני מכיר אותך המון שנים מאז הגן, אתה חבר מאוד טוב שלי, ואני מאחל לך עד 120 ושתמשיך להיות כמו שאתה, מזל טוב. עמיתי אהוב שלנו, היום שאתה חוגג בר מצווה, אנחנו רוצים לברך אותך במיטב הברכות. לספר קצת עליך למי שלא מכיר אותך כל כך טוב. אתה ילד סקרן, ספורטאי מדופלם, כדורגלן, ולאחרונה גילית את גלישת הגלים שאתה כל כך אוהב. מזה כמה זמן אתה מספר את חבריך ובני המשפחה שזוכים לתספורת שווה לא פחות כמו ספר צמרת. אתה אוהב לעזור, במיוחד במטבח, ענין טעם וחד לשון, פטפטן לא קטן, שיודע לשכנע עם הקסם המיוחד שבך. אמיתי, תמשיך להיות ילד מיוחד ומוכשר, ילד קשור וסקרן, בן מסור להורים ולאחים ולכל המשפחה. תהיה בריא ותצליח בכל מעשה ידיך. מזל טוב, עמיתי שלנו. עמית שלנו היקר. היום, על פי היהדות, אתה הופך מילד לנער. בן 13, גיל הבר מצווה. הוא אבן דרך בהתבגרות, לגלות ולהתפתח בתחומים בהם אתה מתעניין ומשקיע. המשך ליהנות ולהצליח בכדורגל וגלישת גלים, כי אין כמו ספורט לפיתוח הנפש והגוף. אנחנו מאחלים לך שנים רבות של בריאות, צחוק, טיולים, ספורט ותחביבים וכל מה שתרצה. ותמיד תהיה מוקף במשפחה וחברים העוטפים אותך. באהבה גדולה, סבא וסבתא. עמיתוש נכדי היקרה, זו תקופה בלתי נשכחת, שהזדמנויות נהדרות היא פותחת. קח אותה בקלות, הרבה לחייך, ואסוף הרבה חוויות בהמשך. מזל טוב מעומק הלב, אותו לב שבזכותך מתרחב. אוהבים ומחבקים, סבתא בני, וכמובן גם סבא ישראל. שלום לעמית הקטן. לא, הוא גדול כבר. היום בתקופה
בתקופה הזו הוא בן 13, גדול ונחמד, ואני שומעת ממסביב איזה דברים עליך. תהיה לי בריא ושיהיה לך רק טוב. יאללה, נשיקות, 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 כל טוב. מזל טוב, היום אתה חוגג בר מצווה. אז אני מאחלת לך בריאות, הצלחה בלימודים והצלחה גדולה גדולה בכדורגל. אז המון חיבוקים ונשיקות, אוהבת סבתא עליזה. עמית, בר מצווה שמח, אני אוהבת להיות איתך, לשחק איתך, לראות איתך ביחד סדרות, אוהבת אביב. מזל טוב עד 120, אוהב אותך מאוד, תמשיך להיות אח מדהים ורק טוב שיהיה לך, אוהב אותך. עמיתי שלנו, אנחנו מתרגשים ביום המיוחד הזה שיש לו משמעות גדולה עבורך וגם עבורנו. זכינו בילד נבון, בוגר, בעל לב רחב, סקרן, אנחנו בטוחים שתצליח בכל דרך שתבחר. אוהבים אותך עד השמיים.